מדגמן רצינות את זה? איזה מתק! איזה מתק! התקפלות? התקפלות? כן, מתק לי! מתק! או! אתה לא יודע? אני אהיה כזה מודע כשיש מצלמה כאילו אני פסו אותי על חברות השטויות בנונו, בנונו! יאללה כבד, תראה לי, אני שמני, מי שמני? אז אפשר לראות. כן, אז יבא בוג'ובה, נידוג אתה ניגד, מה אתה אוכל? מה אתה אוכל? הנה אני, שלום, כן קושון קטן, שופופי קטן, מה זה מתק? אמא, ודודה, נכון. Thank you, ואין וגנר יותר, איזה כיף, אין וגנר, בלי וגנר, נכון. Don't worry, then we'll come back to look out the window and it's like, oh, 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 oh,